אל תבוא לי כבד. אני תמיד כבד. לא, אז תקליל. אני לא יודע. לא, אתה יודע, היה לך פעם מחוזות כלילים. זה לא הקטע שלי. זה כאילו מאז שנהיית פסיכולוג פתאום. אמא, בואי נתבונן בזה, שנייה, בואי נכיל את זה. אותי זה הכי מעניין. רועי, התחלנו את הפודקאסט, אולי כאילו נגיד שלום? טוב, אז ברוכים הבאים לעוד פרק. עדיין אין לנו שם לפודקאסט. זה ככה, זה תינוק שנולד, כן. כן. אז זהו, אז אני מרגיש שאנחנו באמת לא ממוקדים, גם לא בשם. אין לנו שם, אבל גם לא לגמרי בנושאים, כאילו אין לנו איזשהו נושא ספציפי שאנחנו באים לדבר אליו, איזשהו משהו שהפודקאסט שלנו תוקף אותו, או מתייחס לגביו, נכון, יש פודקאסט. רועי? אתה עכשיו רושם בספוטיפיי איזה פודקאסט אתה רוצה לשמוע, יש אנשים שרוצים לשמוע פודקאסט על השקעות, יש אנשים שרוצים לשמוע פודקאסט על התפתחות עצמית. כל אחד רוצה לשמוע נושא, מה אנשים ירשמו בשביל לשמוע אותנו מדברים. לחיי אימא. כן. ובן. אוקיי. שנפגשים לשיחה. אוקיי. חי. שהכל נהיה. שהכל נהיה גם בדברו. וגם בזכות הדברים שאנחנו אומרים, שנביא שפע, נביא השראה. זהו, אז התגובות שקיבלתי מהפרק הקודם שהקלטנו, באמת היו תגובות שמאוד מאוד הפתיעו אותי, כי אנשים מאוד אהבו, אמרו בואו תצלמו עוד פרקים, בואו תדברו על עוד נושאים, מעניין אותנו לשמוע אתכם מדברים. ואני כזה... מה כזה מעניין? כאילו, סתם אנחנו מעתיקים את השיחות סלון שלנו, לגמרי, בואו שבו איתנו במרפסת. אז מסתבר שיש אנשים שזה מעניין אותם. אני גיליתי שזה באמת דברים שמאוד טבעיים לנו וברורים לנו, הם לא טריוויאליים לאנשים שמקשיבים, ואנשים מבחוץ על הדינמיקה הזאת בין אמא לבן. זה לא... כאילו... אני כן חושב שזה מובן מאליו, אבל מסתבר שזה לא מובן מאליו. זה מדהים מה שאתה אומר. זה נראה לי הדבר הכי טבעי שיש ערוץ פתוח בין הורה לילד, שהילד יכול להביא את מה שהוא רוצה, ההורה מגיב בהתאם לתגובות שלו, והילד מחליט אם לקחת את זה או לא. החוויית חיים שלי אומרת שאני לא באמת יודעת יותר טוב ממך. זה לא שלא חינכתי אותך כשהיית קטן, ואני לא מחנכת את כל 4 האחים שלך. אני ואבא משקיעים הרבה בחינוך, אבל התפיסה שלי אומרת, קודם כל יש שלב שזה שלך. כן. בסדר? אנחנו הנחלנו, חשבנו, אנחנו אנשים דתיים, מאמינים שהדת זה הדבר הנכון, אבל אני יודעת יותר טוב ממך היום מה נכון לך, זה שבחרת להידתלש, זה שבחרת את אורח החיים שלך, אני מסוקרנת מהדרך שלך. יש לי גם את התפיסה שלי, אבל אני רוצה בטובתך, ואם אתה באמת שמח ומאושר, זה המדד שלי. כן, זה מקסים, שמעתי פודקאסט של איזה גורו, במקרה הוא גם נזיר בודהיסטי, שאני עוקב אחריו, אני לא אבא, אין לי ילדים, אבל הוא אמר משהו כשאני אהיה אבא עם ילדים, ובכללי מאוד אהבתי את הגישה הזאת, הוא אומר, אנחנו לא מגדלים את הילדים שלנו, אנחנו מאפשרים להם לגדל אותנו. אנחנו גדלים דרכם. זה מתחבר לי למה שאת אומרת, על הנקודה הזאת שאת באמת, וזה נכון, את לא יודעת יותר טוב ממני. לא. את יודעת... יש לי חוכמת חיים של 50 שנה. יש לך חוכמת חיים, אבל החוכמת חיים שלך היא החוכמת חיים שלך. ולכל אחד פה יש את החיים שלו, ויש את המסע שלו. בוא נפריד, יש גילאים. אני לא אגיד להילל, אתה בכיתה בין 11, בכיתה A, באמת, מה שאתה מרגיש, מה אני יודעת? כן תשים קרם הגנה, לא תשים, כן תאכל ממתקים, לא תאכל. בסוף יש גם common sense. בסוף יש גיל, יש תפיסות, לא כל דבר מותר, לא בכל שלב. וגם אני, עם כל זה, שאני מאוד מאוד מאמינה בזה שאני פה מאפשרת לך ואני סקרנית מהדרך שלך, מאוד מאוד ברור לי הגבולות. אני אימא שלך. כן. אני לא חברה שלך, אני לא החוקית שלך, אני אימא שלך, ואל תתבלבל לרגע. את אימא שלי, אבל את גם לא באימהות שלך, את לא אימא קלאסית שיושבת ומחכה לנו שאנחנו חוזרים מבית ספר עם... סיר של אוכל חם ועסוקה מהבוקר עד הערב רק בילדים שלך, זאת אומרת, את מאוד גם, יש לך את השביל שלך, את מגשימה את עצמך, את מאוד חשוב לך כאילו האימפקט שלך,
אני מכיר הרבה אמהות שכאילו כל המהות שלהם זה באמת רק להיות האימא של הילדים שלהם. את גם לא כזאת. וואי, אתה ממש מחזיר אותי אחורה. אני זוכרת שלפני המון שנים, היה לי 2 ילדים קטנים, אתה ועמית, ויצאתי לבית קפה. רוצה שאני אסובב את זה עלייך? יצאתי לבית קפה, לא, סבבה, סבבה. לא, שזה יסובב עלייך. אני טיפה מזין את זה. בסדר שאני קם תוך כדי, אפשר לא להוריד את זה? זה השרה של המיקרופון. אז כן להזיז את זה? אז בגלל זה... רגע, אני אקשיב. זה היה מול המיקרופון. היא חם לך כל הזמן. זה חם כל הזמן, אבל אתה יכול פשוט להזיז את זה בזווית לשם, כמה שיותר רחוק. איך זה עכשיו? איך זה עכשיו? אוי, סליחה, הזזתי את זה. אז איפה היינו? כשאתה מחזיר אותי אחורה, לפני הרבה שנים היו לי 2 ילדים קטנים, נסעתי עם כמה חברות שגם גידלנו את הילדים באותם גילאים, ואני זוכרת שישבנו באיזה מסעדה שכבר לא קיימת היום, ומישהי אמרה שכל אחת תגדיר את עצמה. אחת אחרי השנייה היינו 5-6 בנות, אחת אחרי השנייה אמרו, אז אני דנה, יוצמחית, ואני אימא, ואני מורה, ואני זה, וכל אחת, ואני זה, ואני אימא, ואני כאילו לא הגדרתי את עצמי דרך האימהות שלי. זה לא היה הדבר הראשון שאני רוצה להגיד. וגם היום ששואלים אותי מיד, אז אני אפרת נשואה לאלי, יש לי 5 ילדים, אבל זה כאילו, יש לי עוד כל כך הרבה דברים לפני כן שאני אומרת, בקריירה שלי, בעבודה שלי במינהל חברה ונוער, במה שאני עושה. זה, הרגשתי שאני שונה, הרגשתי שמשהו מוזר, שאני לא אומרת דבר ראשון, אז אני אפרת ואני אימא ואני זה, ואני זוכרת שהיה שקט במסעדה, כשזה הגיע אליי והייתי צריכה להגיד מי אני. ואמרתי הרבה דברים לפני שאמרתי שאני אימא, ואז מישהי כזה ניסתה לשבור את הקרח, והיא אומרת, טוב, את יצירתית. אאוץ'. מה זה אאוץ'? יצירתית כאילו, זה היכולת שלכם למסגר מישהי שלא מגדירה את עצמה רק דרך האימהות, או קודם כל דרך האימהות, אז כאילו זה היה חייב להיכנס לאיזה תבנית, אז זה בגלל שאני יצירתית. לא, זה בגלל שהאימהות שלי היא אימהות רבודה, היא אימהות של כל מיני. זהו, זה מעניין, אני חייב, כאילו, פתאום עלה לי עכשיו משהו תוך כדי שאת מדברת, שאת אומרת לי בהתחלה של הפרק תקליל, בוא נבחר משהו קליל וזה, אבל פתאום ההבנה שדינמיקה בין הורה וילד היא לא קלילה. היא לא קלילה, זה נושא שהוא מאוד מורכב, כמו שאת אומרת, נושא עם המון רבדים, אז זה לא קליל. זה עם רבדים, זה גם מורכב, זה גם קונפליקטים, את יודעת מי זה רם דס? זוכרת שנתתי לך לראות את דימסם. הדרך החדשה של דימסם, דמסם, כן. הוא אומר שאנשים שהם בהתפתחות רוחנית, שהם מתעוררים רוחנית ושהם באיזושהי, מרגישים שהם בחוויה של צמיחה והתפתחות ומגלים את עצמם, וזה אומר, ניסיון טוב לבדוק את זה, מבחן טוב זה, בואו תבלו שבוע עם ההורים שלכם, ותראו איך אתם מגיבים. וואי, אתה לא מסוגל שעתיים, על מה אתה מדבר? נו, את מבינה? ותראו איזה... תעצור. ותראו איזה רגשות מתעוררים, שנייה, ותראו איזה רגשות מתעוררים בכם, וזה משהו שמדהים לגלות שהוא לכל גיל, זאת אומרת, גם בגיל קטן זה יכול להיות מורכב, וגם את, נכון שאנחנו חולים על סבא וסבתא, אבל גם את זה יכול להיות לך, יש לך עדיין דברים שהם מורכבים מולם או לא פשוטים, זה כאילו, זה תוקף אותך בכל הגילאים, אז זה לא פודקאסט קליל, אנחנו לא עושים פה סטנדאפ, אנחנו מדברים את עצמנו ואנחנו מדברים מתוך דינמיקה שהיא... אפשר גם לדבר, אלו, וגם אני פה. מלכת הפוקוס. נכון, מלכת הפוקוס. תודה. הפודקאסט של אפרת. הפודקאסט של אפרת. הבמה כולה שלך. עם רועי אלפרין גם. מה בא לך להגיד? שבא לי להגיד שאיפה שאין כלילות אני לא נמצאת. לא כי אני לא עמוקה, ולא כי אני לא, האימהות לא פגשה אותי במקומות של דמעות וכאב וסבל, ולא, you name it. אבל זה כיף לי להיות אימא, ויותר כיף לי להיות אימא של ילדים בוגרים. תמיד אומרים ילדים קטנים צרות קטנות, ילדים גדולים צרות גדולות. ילדים גדולים צרות גדולות, אבל אפשר לדבר אותם. לא ידעתי מה לעשות איתכם שהייתם קטנים. אנחנו עושים לכם צרות.
לא, בסוף, כאילו, כמו שאמרת מקודם, אני לומדת את האימהות שלי דרככם, לא נולדתי אימא, אבל ילדים גדולים, צרות גדולות, אבל יש ערוץ פתוח, וזה ערוץ הדיבור. ועם ילדים קטנים אין שכל, כאילו, אתה לא מצליח לתקשר איתם, ולכן אני ממש אוהבת את הגיל הזה, הישיבה שלנו במרפסת והשיחות שלנו באוטו, והפודקאסט הזה עכשיו הוא באמת ערוץ טבעי לי. כן, אני חושב שבאמת אני המזל שלכם, כי לא חשבתי. כל ההבנות האלה שהגעת אליהם, והדברים האלה שאפשר לדון על קונפליקטים, ושזה לא פשוט, ושאת פתוחה לעולם, וכל מה שאמרת על הגישה עם האית שלך, את אוהבת להגיד לי כל הזמן, אתה לא בחרת להיות לא דתי, פשוט נולדת הומו, ואז לא יתאפשר לך להיות דתי, כי זה סותר את הדת, אז נשאבת לתוך החילונות. ואני לא בטוח שאני לגמרי מסכים עם זה, היית היום דוס על גבעה? אני אסכים עם זה כשאנחנו נעשה פרק על מה זה אומר בכלל בחירות, ואיך אנחנו באמת בוחרים, והאם זה באמת 100% נטול אינטרסים והשפעות חיצוניות, ואני אעשה לכם ספוילר, זה לא. אז כשאנחנו פשוט לא מגדירים, לא חושבים על בחירה באותו דבר, אז הדיון הזה קצת עקר בעיניי. אבל אני אומר, ברובד של איך שאת תופסת בחירה, אז אני אומר שגם כל התפיסה שלך על אימהות ועל פתיחות לעולם, את גם לא לגמרי בחרת בזה, כי זה יתאפשר לך בזכותי. בזכות זה שקיבלת ילד, בן בכור, ששובר, אני לא אגיד כל מוסכמות, אבל המון מוסכמויות והמון ערכים ודברים שהיו לך מאוד ברורים. את גדלת בהתנחלות, את המשכת לגור בהתנחלות, את כל החיים שלך בעולם הדתי. ברוך השם. בעולם הדתי בדרכי שלי, גם אני עוברת מסע אל מול העולם הדתי. נכון. גם אני עוברת שינויים פנימיים וחיצוניים, ומצליחה לבקר. וגם אני בזכותך, אגב, כן, שזה לא ישמע פה איזשהו נרקיסיסטי או משהו כזה, אבל זה גם באמת קשור למה שאת אומרת, על הבחירה. אנחנו תמיד, כאילו, יש פה הדדיות, כאילו, לא סתם, אני מאמין שלא סתם הנשמה שלי בחרה להיוולד לך ולאבא. איזה כיף, תודה. כן, אני מרגיש שאתם לא מספיק מעריכים את זה. יואו, אז בוא נתפלל על זה. אני עדיין עושה כלים בבית. אתם יכולים לפתור אותי מזה. בקיצור, אז כן, זה באמת מעניין. וכן, מסתבר שזה באמת לא מובן מאליו, הדינמיקה הזאת. תראה, היום, הדור שלכם חי בעולם של, לכל דבר יש הכנה. הכנה ללידה. הדור שלכם. רגע. הכנה ללידה. את חיה דרך הדור שלנו. היית מת. אולי קצת. הכנה ללידה, הכנה לתפילה, היום בציבור הדתי-לאומי יש הכנה לתפילה, הכנה לבית ספר, לפני כיתה א' אתה צריך לעשות הכנה, לכל דבר אתה צריך לעשות הכנה. וואלה, אני לא התכוננתי לזה. אני מרגישה שיש לי את הסנטר שלי שהוא כל הזמן בתנועה. זה הממד הקבוע שלי. השינוי זה הדבר הכי יציב בחיים שלי. אני יודעת שזה נשמע סותר, אפשר לעשות רק על זה פודקאסט שלם, על המקום הזה של פשוט להיות בתנועה בחיים, ומהמקום הזה אני מחנכת, ומהמקום הזה אני אימא, ומהמקום הזה אני ניגשת לדברים בחיים. פשוט להיות בתנועה. זה להתבונן, לא להרים דגלים, לא לנוסס בסמטאות? כן, לנוסס בדגל. לנוסס בדגל. פשוט להיות, זה לא מסתדר, זה פשוט להיות כל הזמן בתנועה, ומהמקום הזה אני, אז האם זכיתי שאתה תלמד אותי את זה? גם. לא, אנחנו מלמדים אחד את השני, לא, זכיתי בך, אין לי מה להגיד, בך ובאבא ובכל אחד מהילדים, זכיתי. תמיד שאתם אומרים לי, איזה ילד את הכי אוהבת? מה אני עונה? אותך מהבחורים, את עמית מהבנות, את עברי. אבל זה ככה, זה באמת ככה. כל ילד זכיתי ללמוד משהו על האימהות שלי. כן, ועדיין מאוד חשוב לך לשים את הגבול, את כל הזמן אוהבת לומר, אני לא חברה שלכם. אני אימא שלכם. נכון. כאילו, זאת אומרת, את מדברת על שינוי ושאת בתנועה וזה, אבל זה משהו שהוא כאילו תמיד היה לך ברור, הוא עדיין ברור לך, זאת אומרת, את לא
את לא בתנועה עם הדבר הזה, זה משהו שתמיד היה, ולפי מה שאני מבין ממך, הוא תמיד יהיה הגישה הזאת של אמא זה אמא, ילד זה ילד, חברים זה תחום אחר. נכון. אני אלך צעד אחורה, ואני אגיד שבילדות שלי, גדלתי עם ילדות מדהימה, עם הורים באמת שפע וטוב, סבא וסבתא. תמיד קיבלו אותי והייתי ילדה לא פשוטה, נכון, זה לא המרידות שיש לכם, אבל לעשות חור שני באוזן בתקופתי היה בום. סבבה? ללכת עם צמיד ברגל זה היה לשבת שבעה. סבבה? ולמרות שהם תמיד קיבלו אותי, היה משהו בבית, משפט כזה מכונן, לא כל מה שמותר לרבי מותר לתלמידים. ועם זה גדלתי, עם התפיסה הזאת שעדיין יש רבי ויש תלמיד. הם אהבו, אהבה ללא תנאי, הייתי באמת ילדה לא פשוטה, העיפו אותי מהאולפנה, לא הלכתי כמו כולם, תמיד הייתי קצת אחרת, והאהבה הייתה ללא תנאי, ועדיין לא כל מה שמותר לרבי מותר לתלמידים. ועם הסנטר הזה, אני גם באה להורות שלי. מבחינתי, אני הילדה, אני ההורה שלכם, אני האימא שלכם, ואני בחיים לא יעשן עם הילדים שלי ירוק, כשהם יחליטו לעשן ירוק. אני בחיים לא יאהב את זה ולא יקבל את זה אם הם יתרקו לי מבירה במרפסת ויהיו שיקורים. אני בחיים לא אשתדל לא לקלל. אבל זה דברים שגם את לא עושה, זאת אומרת, זה לא איזשהו משהו שאת עושה, הולכת ונטרקת או משהו כזה, זה פשוט באמת לא עולמות התוכן שלך. נכון. זה לא עולמות התוכן שלי, אבל זה גם גבולות. אני יודעת שהילדים שלי מתנסים בדברים, ואני לא אגיד להם, וואלה, בוא ביחד, וואלה, מגניב, וואלה, בוא... לא, ממש ממש לא. יש איזה... רילס כזה. זה מפתיע אותי שאת אומרת את זה, כי... את אשכרה ישבת כשאני ועמית היינו בכיתה א', עמית הייתה בכיתה א', אני הייתי בכיתה ב', ולימדת אותנו, הסברת לנו איך מגיעים ילדים לעולם. אוקיי. אז כאילו, את אומרת, אני לא אעשה איתכם את הדברים האלה, אני לא אעשה איתכם את זה ביחד, גם אם אתם מתעסקים גם בזה, אבל שם זה היה נקודה שמאוד היה חשוב לך כן להנגיש נושאים או תחומים שהם או טאבו או לא מדוברים, או כזה לא נוגעים בהם, ושם כן היה לך חשוב לעבור את זה ביחד איתנו. אני זוכר שאת אמרת, אני לא רוצה שהם ישמעו קונספירציות ושטויות בבית ספר, איך דברים כאלה קורים, היה לך מאוד חשוב לבוא וכאילו להיות איתנו שם, מהמקום ההורי, לבוא ולהסביר לנו את זה. אבל פה דייקת. ואת הסברת את זה בצורה הזיה, כן? את זוכרת מה היה שם? את לקחת ביסקוויטים ותה, כן. לא. אז אנחנו לא ניכנס לפרטים. אנחנו כן ניכנס לזה. אני, ביסקוויטים ותה. טראומה, זה טראומה. ביסקוויטים ותה עושים ילד? זה היה מוקדם, אני הייתי בכיתה ב', מה אני צריך לדעת את הדברים האלה? לא הבנתי איך אני לא ידעתי עדיין כפל וחילוק. רגע, למרות שהאמת שזה היה מזל, כי כמה ימים אחרי שסיפרת לנו את זה, פתאום מישהו נכנס עם איזה ספר מין כזה או משהו כזה לבית ספר. איך באים ילדים לעולם? וכאילו, והתחילו שם מלא שטויות, ואבא ואמא מתחבקים, ואז זה עובר דרך הפופיק. אני זוכר את זה, ואני אמרתי, אני יודע באמת, כאילו אמא שלי הסבירה לי, אז בסוף זה היה טוב, אבל כן, הייתי צעיר. לא הבנתי, שתינו את התה? מה שעשינו עם התה יישאר אז ב-2008. רואי, אני מכחישה, אני לא יודעת איזה סיפור אתה מספר לעצמך. את לא זוכרת את זה? ולהפך, בעיניי אחריות הורית, זה אם זה עלה בכיתה א', איך באים ילדים לעולם, אז אני לא לוקחת אתכם לחדר המיטות שלי ומראה לכם איך אבא ואמא מביאים ילדים לעולם, אבל אני מסבירה לכם את זה בצורה פתוחה ובצורה אותנטית. בעיניי זה מהמקום ההורי בכלל, לא מהמקום החברי אני עושה את זה. ואני הכי מאמינה בזה. כן. טוב, זה באמת שאלה, ואני באמת, אני לא יודע, כי אני לא בעולם הזה, אני לא אבא, אני מאמין שההסתכלות שלי על הנקודה הזאת תהיה אחרת. אני מאוד מעריך אתה רוצה להיות אבא? כן, אני רוצה להיות אבא. יו, אתה תהיה אבא מטורף. כן, את אומרת לי, את טורחת להזכיר לי את זה 3 פעמים ביום. אז בואו נתקדם לכיוון האבהות שלך, אבל זה בפודקאסט אחר. כן, מה בוא נתקדם? הכל טוב, צ'יל, אני לא חייב להתחתן כבר בגיל 19 ו-20, הכל בסדר. אוקיי. גם, כמו שאמרתי לך קודם, לכל
בן אדם, אני מאמין שיש את המסע שלו, ואם כבר מדברים על גישות חינוך וזה, אני חושב שלאפשר לילד שלך לצעוד במסע שלו ולעשות עבודת דיוק וברור פנימית מתמידה בתור הורה לגבי איפה אני מתערב לילד שלי בדרך שלו בצורה שגם יכולה לפגוע בו, איפה אני מכניס את עצמי, איפה אני דוחף את החרדות, איפה אני דוחף את הפחדים, איפה אני דוחף את הטראומות האישיות שלי ומנחיל אותם אליו, לילד שלי. זה עבודה, לא, את אומרת עבודה טוב, אבל זה עבודת דיוק מאוד מאוד חשובה שאתם צריכים לעשות עם עצמכם. זה עבודה אינטואיטיבית. בסוף כל ההכנות האלה, הכנה להורות, הכנה לתפילה, הכנה ללידה, הכנה לבית ספר, בסוף זה מאבד משהו מהאינטואיציה. אני חושב שילד זה דבר קדוש. לא סתם כשבחרתי את התואר השני, אנחנו צריכים לבחור אם אנחנו רוצים להתמקד בלימודים של לימודי פסיכולוגיה של מבוגר או לימודי פסיכולוגיה של ילד. לא סתם בחרתי מבוגר. אני מרגיש שילד זה כאילו דבר שאתה חייב להיות פרו מטורף. אני לא מרגיש שאני מספיק ברמה שאני יכול לגעת בילדים. מבחינתי זה משהו שהוא קדוש. אני לא רוצה לקחת את הסיכון על זה. למה אמרתי את זה? שכחתי. אוקיי, רצית להגיד שההתמחות שלך הולכת להיות במבוגרים. תקשיב, מבוגרים הם סרוטים מהטוחס. לא, אני יודע למה רציתי להגיד את זה. כי אתם שרטתם אותנו באותו אופן שההורים שלך שרטו אותך, הורים תמיד שורטים את הילדים, וגם אין איך להימנע מזה. זה בסדר, כי אמרת כאילו, אתה חופר, מה אתה מדבר איתי על הטראומות שאנחנו מנחילים לילדים שלנו וחרדות שלנו וזה, ולבדוק את זה, אבל לא סתם אני אומר שזה חשוב, בגלל שהסריטות האלה, זה קורה בעיניי, שהורה לא יודע להבדיל, לא יודע לייצר את הנפרדות הבריאה הזאת בין הילד ובין ההורה. לא יודעת מה הורים, אני יודעת לדבר עליך ועליי, אני יודעת שאני עשיתי טעויות, כמו גם שעשיתי דרך טובה איתכם, אני יודעת שאני בסדר. את חושבת שאת אימא טובה? דיה. בדיה. דיה, וזה מספיק לי, זה הרבה יותר דיה מדברים אחרים. אני בכלל לא מאמינה ב100, אני מאמינה ב75. מבחינתי, אני סבבה, לא התכוונתי לשרוט אותך, ואם אתה פותח עם הפסיכולוג שלך דברים, בעיה שלך, אני עשיתי... ואני פותח. תפתח. אבל גם את פותחת עם הפסיכולוגית שלך דברים על סבא וסבתא. כי אתם באמת דור דפוק. אנחנו... אוקיי. אנחנו עוד שנייה נגיע להבדלים בין הדורות. דור של מפונקים. זה הנושא הבא, אבל אני כן רוצה להגיד שאני מתנצלת בשמי ובשם שרה, רבקה, רחל ולאה וכל האימהות שגידלו ורצו להיות אימהות טובות ואוהבות וחומלות ונפרדות ומחוברות ומדויקות אבל אחראיות ועושות הכל ביחד והצליחו ב70% והצליחו ב60%, אבל הם ניסו. וזה מה שבאתי בעולם הזה, מול הילדים שלי ומול הקדוש ברוך הוא ומול עצמי. אני מנסה תמיד להיות יותר. לפעמים אני מצליחה ולפעמים לא. דיה טוב לי. דיה זה המאה שלי. כן, לא, זה חשוב באמת. חמלה עצמית ולהבין שאנחנו עושים מה שאנחנו יכולים. באמת אפשר לברוח מזה. הורה תמיד... את אמרת לי משפט כזה פעם, כולנו ניצולים של ההורים שלנו, וזה אף פעם לא באשמתם. זה למדתי. ממי למדת את זה? זה באמת נכון. את לא זוכרת? זה באמת נכון, אנחנו תמיד, לא משנה כמה ההורה ילך לפי כל הגישות חינוך הכי טובות והכי זה, תמיד אנחנו אף פעם לא נוכל לעשות את העבודה המושלמת, ואנחנו מאפשרים לילדים שלנו באמת לצעוד במסלול שלהם. וגם אני חייבת להגיד שברוך השם שהקדוש ברוך הוא נתן אבא ואמא, או זוג הורים, את בטוחה שאת רוצה לדבר על זה? א' תמיד, על הכל, סיכמנו. אבל עצם זה שיש זוג הורים, בסוף אני חושבת שאני ואבא מביאים לכם גם איזשהו רצף. השוני בינינו נותן לכם באמת לנוע במרחב הזה של החיים, ולהגיד עברי חזר יום אחד הביתה ואמר, היום הייתי קצת אבא וקצת אמא. עכשיו זה משפט מהמם. למה את חושבת שהוא התכוון? שהורים לא חייבים להראות דבוקה, עוד פעם תלוי באיזה גיל והכל, אבל הורים לא חייבים להראות דבוקה אחת. אבא ואמא חושבים, אני בכלל לא אהבתי אף פעם את ההורים האלה, שקוראים ליד הילדים שלהם. אמא. אמא, את רוצה לשתות יין? אמא, אני לא אמא, אני אפרת בשבילך, אני הבת זוג שלך. וואי, קרינג' ברמות. שנינו יודעים על מי אנחנו מדברים.
חיים. מזעזע. לגמרי, אבל זה איזה משהו תפיסתי שאבא ואימא הם, אני לא יודעת להגיד אל מול הילדים, או מתייצבים, ניצב, אני לא במלחמה עם הילדים שלי, אני בתנועה עם הילדים שלי, ולכן אבא מציג בהמון דברים, בוויכוחים בשולחן שבת יש לנו, אבא מביא תפיסה אחת ואני הצד השני, וכל ילד שואל את עצמו, איפה אני על הרצף הזה? איפה אני על הרצף הדתי? איפה אני על החשיבה? כן, נכון, אבל גם לפעמים את לא מרגישה שאת תמיד בכובע ההורה שלך, נכון? לפעמים גם את יכולה להתייעץ איתי. נכון. לפעמים גם הדינמיקה הזאת משתנה. נגיד, דוגמה טובה לזה היה עכשיו באח הגדול, שאני שרוף על גל. אני וכל הפנסיונריות, חשוב להגיד, שזכורה זה משהו שכל אימא תתחבר למקום הזה של אימא שמגדלת 6 ילדים לבד, שעברה סיפור חיים מורכב, אני עפתי עליה, אני חושב שהיא מטורפת, שאני חושב גם שהיא שינתה את פני הריאליטי בישראל, והולכים לראות את זה גם בעונות הבאות. זה מדהים מה שהיא עשתה, אבל את, לא, אני לא רוצה, אני לא כאן בשביל לדבר על גל רובין, אני כאן בשביל לדבר... אנחנו נדבר על גל רובין, אני לא בקאט של גל רובין, הנה אני אומרת את זה. אז אני... רק רפאל, לא. אני חשבתי לנהל עמוד מעריצים באיזשהו שלב, סתם כי ראיתי מאוד את ההתנגדות הזאת, אבל אפשר גם לדבר על זה, אבל דווקא המקום של כאימא זה היה יותר מתבקש שאת תתחברי למקום הזה, ודווקא שם את לא התחברת, את רצית שעומר ייקח. חד משמעי. אני לא יודעת אם הפודקאסט הזה שישמר לדורות, מישהו יבין, האח הגדול, 2026. איזה שמר לדורות? מי זה גל, מי זה עומר. שבוע אחרי אני מוחק את זה. חד משמעי. אבל בעיניי, עומר הביא, הנה את חטאי אני מזכירה, כן, ראיתי האח הגדול פה ושם, לא התמכרתי, מה פתאום. אבא, עכשיו אתה יכול להפסיק את הפרק, יש את הכפתור של הפאוז, אתה יכול לנתק אותו. לגמרי, לא מתחברים אצלנו במשפחה לדיבורים כאלה, אבל כן יש משהו בעיניי בתוכנית ריאליטי באשר היא, שכשמישהו זוכה, הוא צריך להביא ערך מוסף. ועומר היה מנץ' וגל הייתה... גל לא הביאה ערך מוסף. גל לא שיחקה משחק יפה. ונכון שהיא אימא, ולכן כששאלת אותי האם אני מתחברת רק דרך האימהות שלי, יכול להיות שהיה פה איזה חילוף תפקידים שאתה הזדהית יותר עם האימא, ואני הזדהיתי עם הדור הבא, אבל באופן כללי אני לא מזדהה עם הדור שלכם. אני מאוד מעריכה את הדור שלכם, אבל אני שומרת על האיכויות של הדור שלי. אני חושב שאת לא מזדהה עם הדור שלנו, אבל את כן שומרת על האיכויות של הדור שלך, זאת אומרת, הדור שלנו מפחיד אותך, הדור שלנו מתרגר אותך, וכמו שאת אומרת, את שומרת, את מחזיקה משהו בעולם שהוא הכל חוץ מיוצר. העולם הזה כל היום מתפתח, העולם הזה כל הזמן מתקדם, החיים באופן כללי הם תמיד זורמים, והרצון הזה שלך לשמר איכויות, שאני לא באמת קורא להם איכויות, כי מבחינתי זה old news, זה כבר לא מעניין, לשמור על דברים. גם ברמה האנרגטית, הצורך להגן על משהו, אנרגיה היא תמיד בתנועה. את יכולה לפהק, אני חושב שזה פוגע בך. וזה בסדר, וזה בסדר גם. אין לכם יכולת לייצר את הדבר הכי פשוט, קשר עין, להגשים את עצמך. אינטימיות. נכון, אני לא אומרת... קבלה עצמית. חד משמעי, לומדת. התפתחות אישית. מתעלפת עליך. שנמשיך, מתעלפת על המון דברים. לומדת, כמו שאמרנו, אני במסע האימהי שלי לומדת. לא רק לומדת, בואו נזכר בנסיעה האחרונה שלנו. נסענו יום לצפון, אתה ואני, רק שם היה צריך להקליט פודקאסט ברכב, כל מה שהיה שם. אני מרגישה שהכרתי ילד אחר. אנחנו יושבים, אני רק אסביר מה היה שם. וואי, זה באמת לא היה כזה ביג, אני לא יודע כזה אהבת על זה. זה היה ביג פשן גלילות, כאילו, יצאתי זקנה. בנסיעה שהייתה לנו בצפון, זה היה מטורף. אנחנו נוסעים ברכב. כמובן אתה נוהג, ואני לא, כבר איזה חילופי תפקיד, אם יש אימא שתמיד מסיעה את הבן, פתאום משהו קורה, זה כבר משהו שתמיד מעניין אותי לראות כמה אני נזקקת, כמה אני עבורכם.
אתה נוהג, כמובן, זה שלך בשנייה, הפלאפון, אתה מדבר אליו, אני עוד לא יודעת לדבר לפלאפון, אני עוד הכל לסדר, ווייז וכאלה. וכל שנייה אתה מקבל טלפון מיועץ מס שנותן לך איזה מלגה, אחרי זה טלפון באנגלית, אתה ככה, בגלל התואר השני שלך, מסיים את הטלפון הזה, אתה מתקשר למדור שכר, יודע לנהל, ואני כל דבר כזה מבחינתי, היה חצי יום עבודה. רגע, התקשרתי למדור שכר, הם אמרו לי לשלוח את הטופס T186, לעשות את זה. אני כאילו הסתכלתי עליך, על היכולת הבינלאומית שלך, על היכולת שלך לעבור בין מיילים וטלפונים ולעשות ולהגיב, ובאנגלית ובאלף ואחת דברים, ואני לא יודעת חצי מהדברים. לא סתם נזכרת בזה עכשיו, כי זה באמת קשור לדור. אני מכיר שאנשים יותר זקנים, עם אמא שלך. אוהבים להגיד, הדור שלכם עסוק רק בעצמו, לא מעניין אתכם אף אחד, רק אני ואני ואני ואני. נכון, תמיד אומרת, רוגע לך, בייגה לך. פעם זה היה ככה, ומה זה היום? ביס לי, קרם לי. סלפי. סלפי, די. אז אתם אוהבים להסתכל על זה בביקורת, אבל אני חושב שזה מדהים, כי האמונות והתפיסות והערכים שאת כל כך מנסה לגונן עליהם, שאת גדלת בצילם, פשוט הייתם מנותקים מעצמכם. אני כל כך שמח שאני גדל בדור הזה, אני חושב שאנחנו דור מדהים, אני חושב שזה תרבות ותקופת שפע שלא הייתה כמותה, נראה לי בהיסטוריה, יש הרבה מחקרים גם שמדברים על זה, שזה באמת התקופה הכי מהממת וטובה ובריאה לגדול בה. ואני חושב שגם מה שהופתעת ממני אז ברכב וזה, זה כי אנחנו באמת מבינים היום שכשאתה לא עושה את הביס לי, את הסלפי, את האני, אתה לא באמת תוכל להעניק. אתם רק חייתם אידיאלים, אבל לא היה לכם את החיבור לעצמכם. אתם רק חייתם בלך ולך ולעם ישראל ולארץ ישראל. ועד לא השכלתם להבין שכשזה לא מגיע מתוך חיבור פנימי לעצמך, עד שאתה לא אוהב את עצמך, עד שאתה לא מודע לאיכויות ולחסרונות שלך, הנתינה שלך היא לא שלמה בעיניי. אז בוא נסכים שהאיזון, אני מסכימה, אנחנו החזקנו דגלים, אני חייתי אידיאולוגיה, אני חייתי המון לשמה, ואתה חי מאוד את עצמך, אתה כדור, בסדר? לא כרועי אלפרין. ואני לא מתנצל. אני גם לא מתנצלת, אני שמחה על מה שהייתי, זה הביא אותי למה שאני, זה האיכויות שלי, כמו גם שזה האיכויות שלך, ועדיין האיזון. אוקיי, אז כמו כל דיון סוער ונוקב, אנחנו חוזרים למסקנה המתבקשת שהכל זה איזונים. הכל זה איזונים. אני צריך איזון, בקיצור, לגמרי איזון, לחיי האיזון, רועי. טוב, יאללה, אז שמחתי להקליט איתך גם את הפרק. אני הולכת לישון במצב מאוזן עכשיו, למה חפרת לי של החיים. יאללה, לכי תקחי את הכדורים שלך. תודה, רועי. תתאזני לך.